ביטוח GO TRAVEL מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לביט גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה. כוכבית שמונה Go מבית הכשרה חברה לביטוח בע"מ כפוף לתנאי החברה והפוליסה. עכשיו בדיגיטל של 103 FM בן וינון. בקיצור אחת עשרות על עשרות על עשרות ציוצי רהב ושחץ על מה שהממשלה הקודמת לא עשתה, כשבתכלס היא כן עשתה, כי בנט היה ראש ממשלה במשך שנה, מיוני 21 עד יוני 22. בשנה הזו נורו 15 רקטות מאז על ישראל, באחת נקודה משהו לחודש. אתמול תוך חמש דקות, מ-3.29 אחר הצהריים ועד 3.34 נורו 22, במהלך היממה נורו 100 ומשהו. ופשוט, אני שואל את עצמי, מה קורה לזיכרון של האנשים? זאת אומרת, מה, בפעם הבאה שיהיו בחירות, שאין לי מושג מתי זה יהיה, ילכו אנשי העוטף לקלפיות, ומה הם יגידו לעצמם? אנחנו רוצים שככה זה יישאר? כנראה שכן, וזה הדמוקרטיה, זה היופי שלה. סיימתי. תראה, למ מתוך דבריך אני מבין שהפתרון הוא פשוט שהאחים המוסלמים יהיו בשלטון. בדיוק. מנסור עבאס לראשות ממשלה. בדיוק. אם, אם uh, הממשלה עם האחים המוסלמים, כן, יוצרת מצב uh, של שקט uh, בגזרות, אז אנחנו צריכים את האחים המוסלמים בשלטון, הם, יהיו, הם ינהלו לנו את המדינה. יהיה פה זהות... פשוט, איזה, זה פשוט גאוני. זה אחו? פשוט גאוני. ואף לא יראה עלינו. יש... בדיוק. זה פשוט נפלא. כי המוסלמים המה, לא יורים על האחים שלהם. אממה, אה, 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 צריך להגיד שזה לא שבנט, שהוא מוציא, אנחנו הגבנו לכל בלון. לא באמת. הם נורא לא התרשמו מהרזומה הצבאי של יאיר לפיד במחנה, והשבועיים שלו בתותחנים, ובגלל זה הם לא הגיבו. נכון, בגלל זה, בגלל החמה, בגלל יאיר לפיד היה לנו את השקט בדרום. לא. זה היה אחרי מבצע צבאי, שקטשנו את החמאס בשומר חומות, ואז השנה שאחרי זה, כהרגלם של תקופות אחרי מבצע צבאי רציני וחזק ברצועת, ברצועת עזה, אז יש תקופה של שקט, מה לעשות? שתיים. אדוני, האויב, אתה יודע מה הוא מרגיש? הוא מרגיש חולשה. ואתה יודע למה הוא מרגיש חולשה? הוא מרגיש חולשה בגלל שאתם זעזעתם את היסודות של מדינת ישראל. אתם פגעתם בצה"ל. הסרבנות של הטייסים בצה"ל פגעה ביסודות של צה"ל, כן? ופגעה בביטחון של מדינת ישראל. מה שעשיתם פה בחודשים האחרונים זעזע את מדינת ישראל, את היסודות שלה ואת היציבות שלה. והערבים לא מפסיקים לדבר על זה. פה לא מהדהדים את זה. לא מהדהדים את זה כי אין אינטרס לתקשורת הישראלית להדהד את זה. אבל זאת האמת. זה גם נסראללה אמר את זה, זה גם חמאס אמר את זה, הם לא מפסיקים להגיד את זה. אתם פגעתם בהרתעה של מדינת ישראל. למה הם מרגישים כל כך חזקים? למה הם מרגישים ככה? מה קרה? מי גרם להם לתחושה הזאת שאנחנו, שאנחנו אה, מעורערים פה במדינת ישראל? מי עשה את זה, תסביר לי. הרפורמה בוועדה לבחירת שופטים, או מה שהטייסים, או 700 קצינים וחיילים בממ"מ ובסייבר ההתקפי, לא ההגנתי, חשוב לי להגיד, זה לא הסייבר ההגנתי, זה הסייבר ההתקפי. הם, כן, ושקמה ברסלר, וקוסטה בלק. זה מצחיק, מחמיר לב ומעורר לא מעט חמלה ומכיוון שאני אדם ששמו השני הוא חמלה אני אתן לך להתבוסס בביצת התירוצים המגוחכים הזו ואסתפק רק בעובדות ורק במספרים. אגב, אחמד טיבי אמר לאחרונה שהוא גאה שהוא הצביע ועזר להפיל את ממשלת השינוי כי הממשלה שהרגה הרבה יותר פלסטינים מכל קודמותיה. לא שאני חוגג אריתות. שטויות במיץ עגבניות. עוד טוב, פייק. בסדר. עוד אה, פייק. אוקיי. ברור אבל... שהממשלה הזאת במאה הימים הראשונה שלה הרגה מאה מחבלים. נו, זה פי שניים ממה שהממשלה הקודמת אה, הרגה. ברור, ברור. אה, ברור, כן. וגם, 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 ה... וגם הורידה את היוקר. אלה נתונים, ו... נו מה. טוב, אבל תן לי רגע להשלים את דבריי, תודה. אה, בקיצור, חברים, אנחנו עדים פה למצוקה. היא גם פיזית, היא גם נפשית, היא של כל הקהל הזה שצבח כאן במשך שנה וחצי כשהייתה ממשלה שבאה לעבוד, שקמו כל בוקר ועשו דברים לטובת המדינה, לא לטובת אף עבריין או אף נאשם, רק לטובת המדינה. ממשלה שאת הכלכלה לקחה לשיאים, מקום שני או שלישי בעולם בביצועים בפוסט קורונה. ממשלה שאת הביטחון שיפרה ונלחמה בטרור וסידרה את עזה, פשוט במעשים, לא בדיבורים. עכשיו מה מתברר? שהמטורללים והמופרעים שהלכו על ההפיכה המשטרית וגם אחרי שהבינו, כולל היום, הבינו שזה לא יקרה, שאין מדינה לדבר הזה, שאין צבא לדבר הזה, שאין כלכלה לדבר הזה, שאין תמיכה לדבר הזה, גם לא בקרב הימין, הם עדיין לא יורדים מזה, כדי שהנזק יימשך ויימשך, והבור וה, וה, של ההייטק יעמיק ויעמיק, כפי שהזהירה אתמול רשות החדשנות של הממשלה. אז עכשיו יתברר שכל האירוע פה הוא בגלל קוסטה, שקמה וגלנט, כן? בגללם הטרור מריח חולשה. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אה, אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו. ביטוח הנסיעות GoTravel מבית הכשרה משלם לכם תביעות ישירות לביט גם במקרה של איחור בהגעת הכבודה.